שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על ארגונים לשינוי חברתי ועל קמפיין אחד ספציפי של קבוצה של ארגונים, דיברנו עליו קצת בשיעור הקודם, וננסה להבין מה אפשר ללמוד בעקבות ניתוח של קמפיין חברתי מסוים, על ההצלחות ועל הכישלונות שלו. אז אומרים לנו בדרך כלל שבמדינת ישראל יש תקשורת דמוקרטית והיא כלב השמירה של הדמוקרטיה. כשמדברים על תקשורת במדינה דמוקרטית מדברים על כך שבעצם יש ריבוי של כלי תקשורת, הם עצמאיים, לא כפופים באופן ישיר למדינה, יש מידה של חופש והם אמורים לבטא מגוון של קולות. ועל פניו נראה שבאמת יש לא מעט גופי תקשורת בישראל, ואני זורקת פה קצת, בעיקר יש פה עיתונות כתובה, קצת טלוויזיה, שכל הדברים האלה ששמתי כאן בעצם מתחלקים, כמו שאתם מכירים, לשלושת התאגידים הגדולים, שבמקרה גם שייכים לשלוש משפחות גדולות בעלות הון. החלוקה הזאת היא לא המעודכנת ביותר, יש מפות מעודכנות יותר, אתם יכולים למצוא את המפה הזאת בגודל מלא ולהגדיל אותה באתר של העין השביעית. בגדול מה שהדבר הזה מאפשר לנו להבין זה מצד אחד את הבעלויות הצולבות, כלומר האופנים שבהם בעלי הון מחזיקים בגופי תקשורת, וקצת להבין על הקשרים האלה, וגם על כמה בעצם הריבוי הזה לא באמת משקף דמוקרטיה, כי כל קבוצה כזאת מתקבצת סביב פחות או יותר אותם אנשים, ובסופו של דבר יש לנו בעלי הון מועטים ששולטים על כל אמצעי התקשורת, וכמובן לא רק על אמצעי התקשורת, במקביל יש להם מה שנקרא בעלויות צולבות גם בחברות מסחריות כאלה ואחרות, ובנקים גדולים שכמו שאנחנו יודעים יש להם אידיאולוגיה מסוימת שכדאי להנכיח גם אותה באמצעי התקשורת. אז כשאני מדברת על אידיאולוגיה זה לא אומר ששרי אריסון תמנע מהוט לדווח על משהו שלילי שקשור בה. יכול להיות שזה יקרה, אבל סביר להניח שיותר יעניין אותה שלא תהיה תוכנית נניח כלכלית שמערערת את סדרי העולם והחלוקה הכלכלית כמו שאנחנו מכירים אותם. שכמובן מטיבה איתה ועם חבריה בעלי ההון ולא עם הציבור וההמון. אז מה הם גבולות מה שאפשר יהיה לכתוב בעיתונים כאלה או להשמיע בתקשורת מהסוג הזה? זה יהיה בדרך כלל בגבולות המיינסטרים, בגבולות המחשבה הליברלית, הנאו-ליברלית, הקפיטליסטית. זאת אומרת, סביר להניח שאנחנו לא נמצא מחשבה שחותרת תחת היסודות של מה שמקובל להאמין במיינסטרים, לא רק הישראלי עדיין. אז אנחנו יודעים שבדרך כלל התקשורת פועלת בגבולות הקונסנזוס, ואנחנו יודעים שגם הגבולות האלה נשמרים גם על ידי האנשים שעובדים בגופי התקשורת האלה שהם חלק מהקונסנזוס הזה, והם מכתיבים אותו לא כי הם אנשים רעים אלא כי הם מאמינים שזאת המציאות וככה הם רואים את העולם. יש כמובן גם מניפולציות כאלה ואחרות מכוונות אידיאולוגית על ידי גופי תקשורת שמשמרים אידיאולוגיות פוליטיות מסוימות. מה שכן יכול להיכנס לתקשורת זה שיח של זכויות אזרח, זכויות אדם, לדבר על העניים וכמה צריך לעזור להם, זה יהיה בתוך השיח הליברלי. שיח שחותר תחת סדרי העולם כפי שהוא וחותר תחתם
כנראה לא יתקבל בתקשורת המיינסטרימית, אפשר להשמיע איזושהי ביקורת על החלוקה התקציבית, אולי להגיד שזה פוגע בילדים, משכבות מוחלשות, אפשר להגיד דברים כאלה, אבל התקשורת המיינסטרימית לא תסקר את הביקורת שלנו על השיטה הקפיטליסטית. אנחנו יכולים להשמיע ויכולות להשמיע ביקורת על תקיפות מיניות, אבל לא ביקורת על השליטה הגברית. כמו כל הפרשות האחרונות במשטרה, אז כן, היה לגיטימי לראיין נשים שדיברו בטלוויזיה ואמרו כן, זה נורא לא בסדר ששוטרים תוקפים מינית כל כך הרבה, אבל הרעיונות הרדיקליים של במשטרה משועתקת תפיסה גברית, המשטרה נשלטת על ידי גברים, ולכן באווירה שכזאת מתאפשרות תקיפות מיניות, זה משהו שפחות יהיה אפשר לשמוע בתקשורת המיינסטרימית. הומופוביה, להט"בופוביה או הרצח בבר נוער, גם משהו שאפשר לדבר עליו, אבל לא לדבר על האופן שבו ההטרוסקסואליות נכפית על כולנו בעצם. אז הקמפיין שאני רוצה לדבר עליו בשיעור הזה הוא הקמפיין להרחקת עברייני מין בשלטון. וזאת דוגמה מעניינת לעסוק גם בהצלחות וגם בכישלונות אולי של קמפיין חברתי מאוד גדול, ששילב בתוכו גם מסרים ליברליים וגם מסרים רדיקליים. היה קואליציה, הגיע סביבו קואליציה מאוד רחבה של 20 ארגוני נשים מאוד מאוד שונים אחד מהשני, עם אג'נדות פוליטיות ואידיאולוגיות מאוד שונות. אז מה שקרה זה בשנת 2007, התקשורת דיווחה על תלונות כנגד נשיא המדינה דאז, משה קצב, תלונות על עבירות מין כמובן ואונס, והנושא הזה נדחק לפינות, האמת היא שהוא כבר לא היה בעמודים האחרונים, הוא פשוט לא נכח לחלוטין ברגע שהתחילה מלחמת לבנון השנייה, וכמובן הדיון התקשורתי, סדר היום התקשורתי וכך גם הפוליטי ובעקבותיו גם הדיון הציבורי נסובו סביב המלחמה ולא סביב התקיפות המיניות של נשיא המדינה. לאחר מכן נחשפה פרשה נוספת שהיה מעורב בה שר המשפטים דאז חיים רמון, שגם הוא תקף מינית חיילת. בעקבות שני האירועים הנפרדים האלה, תנועת אחותי, דורית אברמוביץ' וארגונים נוספים יזמו פעילות שנקרא הקמפיין להרחקת עברייני מין בשלטון, כדי לדבר על התופעה הזאת כתופעה רחבה בחברה הישראלית, אבל גם כדי להפסיק לאלתר את המשך הפעילות בשלטון של אנשים שהם עברייני מין. אז מה קרה במאבק? בזמן שבמקביל גם היה קמפיין של נסיעה לישראל, הקואליציה הזאת התחילה להיווסד והיא השיקה את הקמפיין. הארגונים שהיו שותפים בקואליציה הרחבה הזאת היו קואליציית נשים לשלום, תנועת אחותי, שדולת הנשים, איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות תקיפה מינית ואונס, מרכז סיוע תל אביב, אישה לאישה, כל האישה, קיין, נשים נגד אלימות, האגודה ללימודים פמיניסטיים ולחקר המגדר, איתך מעכי, משפטניות למען צדק חברתי, ועוד כמובן ארגונים נוספים, אלו הבולטים שבהם. הפעילות של הקמפיין הייתה לפחות בהתחלה גם הפגנות גדולות וכמובן עבודה תקשורתית. אז ב-2007 הייתה הפגנת ענק בכיכר רבין של כל הארגונים האלה ואנשים שתמכו במסרים הגיעו ומילאו את הכיכר. במקביל הקבוצה היותר רדיקלית בתוך ההפגנה הזאת פרשה מההפגנה הגדולה,
עברה על הכביש, חסמה את הכביש תחת הסיסמה אינתיפאדה של נשים. כשהטענה הייתה, מפקירים חיים של נשים, נשים מתלוננות על תקיפות מיניות, וכולל תקיפות מיניות של אנשים מאוד בכירים, ואף אחד לא עושה עם זה שום דבר. אז ההפגנה בתוך הפגנה הזאת דיברה על היבטים נוספים, גם על העניין העדתי. הרי בסופו של דבר, כמו שאתם יודעים היום, קצב הורשע ורמון לא. אז ההקלה או ההתעלמות מהמעשים של רמון יוחסה לגזענות שקיימת בישראל כלפי מזרחים, ושכמובן היה קל יותר להרשיע את קצב המזרחי ולא את רמון האשכנזי. במהלך חסימת הכבישים כמובן שהיו מעצרים של נשים רבות ששוחררו כמובן זמן קצר לאחר מכן. בחודש אחרי ההפגנה הגדולה הזאת הייתה הפגנה מול בית המשפט העליון בזמן שהיה דיון של בג"ץ על עסקת הטיעון בין מזוז לקצב, ובנובמבר 2007 הייתה צעדה נגד אלימות כלפי נשים בתל אביב גם כן. אז זה קצת תמונות מחלק מההפגנות שהתרחשו ברחבי הארץ, שעסקו בתקיפות מיניות של נשים ככלל, ועל כך שזו תופעה מאוד רחבה בחברה הישראלית של תקיפות מיניות, של תרבות אונס, וכמובן גם עברייני מין בשלטון. זאת הפגנה של מרכזי סיוע לתקיפה מינית ואונס. במקביל לפעילות בתקשורת ובהפגנות, היה מאבק משפטי להרחקת עברייני המין מהשלטון באמצעות בית המשפט. אז היה מאבק משפטי נגד המינוי של רמון לתפקיד המשנה לראש הממשלה, מאבק שלא כל כך הצליח. מי שיזמו את העתירה הזאת היו תנועת אחותי ועורכת הדין קלריס חרבון, שעמדה אז בראש מרכז תמורה, שהוא מרכז למניעת גזענות, ובג"ץ החליט לדחות ברוב קולות את העתירה של אחותי ומרכז תמורה, ורמון מונה למשנה לראש ממשלת ישראל. גם בדיונים נוספים ההחלטה הזאת לא התהפכה והוא נשאר בתפקידו. כשנה לאחר מכן, ב-2008, בית המשפט העליון הודיע על דחייה של הבקשות הנוספות לדיון מטעם ארגוני הנשים וארגונים נוספים. אז לפחות המאבק המשפטי לא הצליח בזירה המשפטית, אבל מי שעסקו בפעילות הזאת כתבו, פעולתנו אילצה את בית המשפט לבחון שוב מקרוב את פעולתו ולנסות להצדיקה, ובדבר הזה הם ראו איזושהי הצלחה מסוימת לפחות בעצם הדיון במדיניות הזאת. פעילות נוספת שהייתה סביב הקמפיין הזה של הרחקת עברייני המין מהשלטון, זו הייתה פנייה לפרקליטות המדינה שתשנה את ההתנהלות מול נפגעות אלימות מינית שמגיעות להתלונן וחוות ממש סוג של אונס נוסף בכל התהליך הזה של הגשת כתב אישום. הצטרפות לאמנה עם לשכת עורכי הדין למניעת הטרדה מינית במקומות העבודה, פרויקט של הסרת פרסומות סקסיסטיות ותוכניות פורנוגרפיות, הסרה של הצעות חוק פוגעניות לנשים, הסרה של תוכניות טלוויזיה ספציפיות שמעודדות תרבות אונס, והתייחסות לסיפור של המרכז לאמנות הפיתוי, תלונה נגדו וכן הלאה. דורית אברמוביץ' שריכזה את הקמפיין הזה ויזמה
מרבית הפעולות האלה, כתבה על הקמפיין את הדברים הבאים. העובדה כי 20 ארגוני נשים פעלו במשך יותר משנה כדי שרמון יורחק מהשלטון ועל מנת שקצב יועמד לדין לאלתר, לא ממש משנה לתובעים, לפרקליטות, למזוז, או לאלו שם למעלה שמחאה אזרחית ממשיכה לא להפריע את מדיניות הכוח השלטונית. במדינה בה אין ביטחון כי תהיה תוצאה של ממש אם תוגש תלונה על עבירות מין נגד בכיר, בחברה בה לא מספיק כי יש 10 מתלוננות שמתעדות תרחישים איומים של אלימות מינית סדרתית נגד נשיא, וממשלה שאותה ממשיך לנהל מי שיזם מלחמה ארורה, בזמן קצר אחרי יוזם עוד מתקפה איומה, אין זה פלא שרבות ורבים כבר חשות חסרות אונים על כך שקולן ממשיך להיות שקוף ומודר. המצב בשדרות רק הולך ומחמיר, היעדר הביטחון הקיומי-כלכלי שם רק הולך ומחריף, האלימות נגד נשים הולכת וגואה כל הזמן, המשבר הכלכלי מעמיק והולך, אנשים רבים נותרים ללא פרנסה, אבל רוב הציבור ממשיך לבקש לעצמו מנהיג אחד, גדול וחזק. כאשר רוב הציבור מצדיק הרג שיטתי ומטורף של אלפי אזרחים, מאמץ אל קרבו ללא כל ביקורת סלוגנים יחצניים של בכירים, גם כאשר מי שמשלמים עליהם הם אזרחים מכל הצדדים, אין זה פלא שאפילו עבריין מין חשוד סדרתי יכול להיות משוחרר מכל צדק ודין. כך נראית השתקה ממושכת של התנגדות אזרחית, והציבור ברובו נכנע ונהדר יותר מאי פעם, מכל מחשבה ביקורתית. במצב כזה יכולים כל בכירי השלטון ומערכת המשפט להמשיך לעשות בנו ככל העולה על רוחם, כולל לשחרר מכל דין את משה קצב. זה היה כמובן לפני ההרשעה, אבל מתוך הדברים עולים כמה עניינים. אז דורית אברמוביץ' מתייחסת פה גם למלחמה, גם לעוני בפריפריה, גם לתקיפות מיניות, וקושרת בין הדברים האלה ביחד. וזה בעצם חשיבה רדיקלית של למצוא את שורשי הדיכוי או הבעיה, ולא רק לנסות לפתור אותה באיזשהו אופן שהוא שטחי. אז בתוך הדברים שהבאתי, הבאתי גם הצלחות מסוימות וכישלונות בתוך הקמפיין הזה. אז אני רוצה שתחשבו, האם בעיניכם הקמפיין הזה הצליח? מה לדעתכם מגדיר הצלחה בקמפיין מהסוג הזה? קמפיין שרוצה לשנות באופן רדיקלי את פני החברה ולעקור מתוכה בעיות שורשיות. מהן ההצלחות אם כך? מה הכישלונות? איזה סוג של מסרים יש בו? אלו מהם רדיקליים, אלו מהם ליברליים? איך אתם הייתם משפרים ומשפרות את הקמפיין? מה הייתם עושים אחרת? אני רוצה שתחשבו על הדברים האלה. אני רוצה גם שתחשבו על נושא חברתי שנראה לכם חשוב, ותחשבו על מסר אחד בצורה של איזשהו סלוגן קליט וברור, שכולל בתוכו את הבעיה והפתרון בעיניכם, משהו כמו רמון קצב לכלא עכשיו, מאוד פשוט, מאוד קליט, מסביר מה הבעיה, מסביר מה הפתרון, ותחשבו על פעולה אחת שהייתם יוזמים ויוזמות כדי לעניין את התקשורת. מה נראה לכם הוא הכלי הטוב ביותר שמשרת בצורה טובה ביותר את המטרה שלכם ויכול למשוך את התקשורת לבוא ולסקר את האירוע? אם זאת תהיה הפגנה, אולי כנס, פעולה מסוג אחר. תחשבו מתי אתם רוצים לעשות את זה. אם זה משהו שקשור בנשים, אולי 8 במרץ, היום הבינלאומי, יום האישה הבינלאומי, אולי 25 בנובמבר, היום הבינלאומי נגד אלימות כלפי נשים, אולי יום אחר, יום שבו מתפרסם דוח מסוים, ביום שיש בו דיון במליאה בנושא כלשהו. אז תחשבו גם על התזמון. שימו לב, התקשורת אוהבת מסר אחד, ברור, קליט, משהו שאפשר לתמצת בכותרת וצילום. אז זה משהו שנמצא איפשהו בתוך הסלוגן שלכם, וגם הפעולה שהייתם רוצים לעשות, גם עליה תחשבו בצורה של איך היא תצטלם. איך היא תצטלם לעיתון ואיזה כותרת ידביקו לה. אחרי שתסיימו לעשות את הדבר הזה, אני רוצה שתחשבו האם נראה לכם שהפעילות הזאת תסוכר, ואם כן, באיזה אופן היא תסוכר. האם המסר שלכם הוא ליברלי או רדיקלי,
איזה חלקים מכל אחד מהם יוצגו ובאיזה אופן.